קבל לטוב. אוניינט. נראה אם אני רואה פה פדסל או לא. לא רואה פדסל. איך למות, איך הוא שמות, אני מרגיש. אין לי זמן. ללבלים אין את המידי משמעות פה, כן? לא חזק אותי, זה הגיר. שנייה, שנייה, אחי. אתה מתחיל עם שטויות, רגע. לא אהבתי. לא אהבתי. כמה דמג' אני חוטף מהטרפ המזדהן הזה. אני מת. אתה רואה משהו, לא רואה. אני לא רואה. זה בדיוק הבעיה. משהו דוחף לי דמג'. היסטריה. זה מצחיק הנבוט הזה? כמו נער. אוי ואווי. אתה רואה? בשתי מכות אתה הורג אותו. בעד שוטים שאני עושה סטרייפינג. הנה! איזה מזל יש לך אתה? לא בדיוק מזל! אוי, לא, אכלת אותו. ואבוא, משכתי את כולם איתם. רגע. אוי ואבוי, יש פה אנשים. אל תשימו לב אליי, שימו לב אליי. שמו לב אליי. זה הם! מהר. לנצל את העובדה של שם. אל תפגע בי, כן, אני אינביסיבול! אין מצב, אין מצב.